היי חברים, אני כאן על סט הצילומים עם אסי בוזגלו והבת המהממת שלו אייר לצילומי קמפיין חדש של מג'יקאס. אז רגע לפני שנגלה על מה מדובר, פלוס נעשה להם משחק קטן, תנו לי פתיח מגניב וכבר מתחילים. אימא, איזה כיף שאני כאן איתכם, אסי ואייר, מה קורה? איך אתם מרגישים? אחלה, מצוין. הבנתי שזה בעצם קמפיין של משהו מטורף שעוד לא היה בארץ. לונה פארק שהוא מקורה. כן, מג'יקאס. לונה פארק שנמצא בתוך מקום סגור. הוא בעצם אפשר ללכת לשם גם בחורף, שזה גאוני. מה, אתם תעלו למתקנים? את לא מפחדת? לא רק שאני לא מפחדת, גם אבא לא נראה לי מודע, אבל הוא הולך לעלות איתי על כל המתקנים וראשונים. מה, אני רואה שממש גידלת על דעה של אקסטרים. חובה לעלות על כל המתקנים. מטורף. זה לא לונה פארק רגיל, זה משהו מאוד מאוד גדול, זה דברים שלא היו בארץ. יש שם מתחם פורטנייט ופיפה, חוויה גם לילדים, גם למבוגרים, בעצם לכל המשפחה. והבנתי גם שהושקעו 150 מיליון שקל. מטורף. אז כאילו. האמת שגם שמעתי שיש שם חדרי בריחה שזה סופר מגניב. מה הדבר הראשון שתעשי כשתגיעי לשם? פשוט עולה על כל הקירות טיפוס שם. כן? אני מתה לנסות. קיר טיפוס? קיר טיפוס ברמה הכי גבוהה שיש, הבנתי. ואז משם אני אקפוץ בנג'י. טוב חברים, אז 20 דקות מירושלים, מישור אדומים, מג'יקאס, עולם מטורף, לונה פארק במתחם סגור, אז ניפגש שם, אם אתם רואים שם את אסי, את אייר או את עדי או אותי, לא לעקוף אותנו בתור, נכון? נכון. אחרי שהבנו מה הקמפיין המסתורי והמג'יקאס, כמובן שזה לא נגמר כאן, אני רוצה לעשות לכם עכשיו משחק, אז המשחק שלי הוא אזרח ותיק או ילד שיק. וואו. מה זה? מה זה אומר? מיד נגלה. מי זו? צ'רלי, החיים היחידה. נו ברור, זו צ'רלי. צ'רלי. צ'רלי וחצי מהסרט. את רואה? באיזה סדרה עומר חזן לא שיחק? זהו עם העיניים הכחולות, נכון? אין דברים כאלה. הלו, הכחולה בת 13, אתה יודע. לעומר חזן אין גיל. באיזה סדרה עומר לא שיחק? אילת, הפלמח, אובוי, או להציל את שייקה? לפי האינטואיציה שלי הוא לא שיחק ב... להציל את שייקה. טוב, האמת שהוא לא שיחק... באובוי. איך קראו לאפליקציה טיק טוק לפני שקראו לה טיק טוק? מנטומימה. מאיפה אני יודע? מיוזיקלי. נכון. נכון. יש לי סרטון בטיק טוק, 900 פלוס, נראה לי 970 אלף, עוד מעט מיליון. נו, אתה רואה? אז תירגעו. אבא צריך ללכת. והזוכה באופן רשמי זו אייר בוזגלו! איך זה להיות ילדה שיקית? אני חושבת שקיבלתי את התואר הזה בכבוד. וואו, חד משמעית. איך זה להיות אזרח ותיק? מתבגרים, חיים שלי. ככה, אני אעביר לך, אני אעביר לך את הגביע, ואתה צריך שיעור שניים. גביע על שם הבת שלי, זה הכי גאווה שיש. חברים, אני אוהבת אתכם, היה לי העונג, ואנחנו כולנו ניפגש במג'יקאס. ברגע שהוא ייפתח, גם אם זה יהיה בחורף וגם אם זה יהיה בקיץ, כולנו ניפגש במג'יקאס, נעשה חיים, אבל אם אתם רואים אותי, כן תיתנו לי לעקוף אתכם בתור. אני אתן, אני ג'נטלמן.